שלום חברים, היום אני רוצה לעסוק בשאלה מעניינת. האם האדם יכול להתערב בבריאה באופן שהוא משנה חיים? ממש לשנות מהותית את החוויה במציאות הזאת? או שהכל מלמעלה והכל משמיים ואנחנו לא יכולים לשנות כלום והכל כבר קבוע וזהו. למה אני אומר לכם את זה? מכיוון שאני רואה שיש בעולם טעמים רעים, חמוץ, מר, חריף, זה טעמים שהם נגד הטבע שלנו. תביא לתינוק לימון חמוץ, יעשה פרצוף מוזר כזה. תביא לתינוק פלפל חריף, הוא יבכה. תביא לו מר, זה לא טעים לו. אוקיי? אפשר להתרגל לטעמים האלו, אבל זה כמו להתרגל לעשן, זה כמו להתרגל לרוץ, זה כמו להתרגל לצאת מאזור הנוחות שלך, לצאת מהטבע שלך. אני אומר, אולי אנחנו יכולים פשוט להגיד שאנחנו מיצינו, ואנחנו מוותרים על הטעמים האלה. אנחנו לא מוכנים יותר לסבול. לא חמות, לא מר, לא חריף. פשוט לא נזרע אותם יותר. מה שכבר גם ככה נמצא, שישאר. אבל לא נזרע עוד כאלה. ונקווה שמה שנשאר, מחובר לאדמה, שהוא יעבור אבולוציה. כמו שכל המציאות הזאת עוברת אבולוציה, התפתחות. תראו לכם, בן אדם נולד עם שש אצבעות. יש מקרים כאלה, זה נקרא פולידקטילי. ואדם נולד עם שש אצבעות. ואז אנחנו אומרים, וואו, תשמע, זה שתי שלישי, שתי פעמיים שלוש. זה כמו שיש לנו קדימה, אחורה, ימינה, שמאלה, למעלה ולמטה. זה בדיוק שש כיוונים. אולי זה מתאים פה לספירות, אולי זה יותר הגיוני שיהיה לנו שש אצבעות. בואו נגרום לו להתרבות לבן אדם הזה, שיתחיל דור חדש של אנשים עם שש אצבעות. זה לא יראה לנו כמו משהו מוזר וזניח ויוצא דופן, זה יראה לנו משהו הגיוני שהכל צריך להיות ככה. ואז הבן אדם הזה יתרבה, יהיו עוד כאלה עם שש אצבעות, וככה מתחיל אבולוציה, דור חדש מגיע לעולם, דור יותר הגיוני, דור יותר מתאים לספירות. חברים, מי שלא יודע על הספירות, ספירות זה מימדים, זה משהו שניתן לספור אותו, למדוד אותו במספרים. יש לנו למשל בתנועה, יש לנו תנועה קדימה בקו ישר, תנועה אחורה, תנועה ימינה, תנועה שמאלה, תנועה למעלה, תנועה למטה, בקווים ישרים, ושש. יש לנו גם שש תנועות סיבוביות. אתה יכול להסתובב ככה, מאופקי לאנכי, מאנכי לאופקי, אז עוד שתיים, כן? מאנכי לאופקי, מאופקי לאנכי, ויש לך להסתובב למטה, להסתובב למעלה, להסתובב ימינה ולהסתובב שמאלה. אז זה עוד פעם שש. אנחנו רואים שהשישיות מלווים אותנו. בנפח אנחנו רואים ספירה של שלוש. רוחב, גובה ועומק. ולרוחב ולגובה ולעומק גם להם יש שתי קצוות. אז זה שוב פעם שש. אבל אנחנו יכולנו להגיד שזה רק שלוש. ואז אנחנו נגיד שהמימדים הם תמיד הולכים בשלישיות. שלוש ועוד שלוש ועוד שלוש ועוד שלוש. או רק שלוש אחד. אז זה ככה שתבינו על הממדים, משהו שניתן למדוד אותו במספרים. ואז אנחנו אומרים, אם כבר מבנה מסוים יצא הגיוני, מספר מסוים הוא הגיוני, אולי נשתמש בו עוד פעם, בעוד אופנים ובעוד אופנים ובעוד אופנים. כן, לא, ואולי. אולי זה אולי כן ואולי לא. זה מצב שלישי, אתם מבינים? בהיר כ- וניטרלי, שהוא לא בהיר ולא כ-. פתאום אנחנו מתחילים למצוא שלישיות, זכר, עקר ונקבה. העקר מכין את הנקבה לפני הזכר, עד שהיא מרציבה בפנים, בא הזכר וגומר. יש בנות שמגרות את הדגדגן וזה מרטיב להם בפנים, אז הן לא צריכות את העקר שיכין אותם. אבל יש כאלה שכשהן מגרות את הדגדגן זה משפיץ להם לבחוץ, ואלה צריכות שיכין אותם בפנים. העקר מגיע, מכין אותם בפנים, הוא יכול יותר זמן, ואז מגיע הזכר וגומר את הפעולה. אז זאת אומרת שאנחנו יכולים לפתח את המציאות לפי מספרים, ואם נמצא מספר יותר גבוה אז אנחנו נחפש את המספר הזה בכל התבניות שספרנו עד עכשיו. אתם מבינים? אם מצאנו 6 נחפש 6 בהכל. אז זה נקרא התפתחות, אבולוציה. ולמה אני אומר לכם את זה? כי אנחנו שותפים לאבולוציה. יש לנו פה בורא שבורא לנו רעיונות. לא היה רעיון, כלום רעיונות בנושא מסוים, פתאום יש רעיון בנושא מסוים. זה נקרא בורא, הוא בורא לך רעיונות. וזה קשור תכונה ששייך אותה בגלקסיה, בחלל שלנו,
כי החלל היה צריך לקבל רעיונות מה לברוא בפנים. אוקיי, המציאות הייתה צריכה לקבל רעיונות מה לברוא בפנים, מה לעשות בפנים, איזה חוקים להגשים. אז יש בנו חלק מאלוהים, אותו בורא שבורא רעיונות, גם בנו הוא נמצא. הוא נותן לנו רעיונות מה לעשות על מנת להצליח. ואז ככה אנחנו נהיים שותפים לעשייה. לכן חברים, התשובה לשאלה שלי, האם אנחנו יכולים לשנות את המציאות באופן שמשנה את החוויה שלנו? אנחנו יכולים ואנחנו צריכים. אנחנו מרגישים את המציאות, וברגע שאנחנו רואים שיש טוב ורע, והרע גורם איסורים, אנחנו לא רוצים לסבול איסורים. אז מה אנחנו אומרים? אתה יודע, יש טוב ויש הפוך מטוב. גם כמו שאמרנו שיש כן, לא, זה הפכים, כן? ואולי זה המצב השלישי, בהיר כבניטרלי, שהוא לא בהיר ולא כ... כן? אז גם פה יש טוב ורע, ומשהו באמצע כזה, לא טוב ולא רע. לא חוויה נעימה ולא חוויה לא נעימה. רגיל, מבסוט, רגיל על החיים. לא מרגיש שמח מדי ולא מרגיש הרגשה מיוחדת, הוא רגיל כזה. אז גם פה יש את השלוש האלה, אבל אנחנו יכולים להגיד, במקום שהרע יהיה משהו שגורם איסורים, אנחנו נגיד שהרע יהיה טוב שעוד לא נולד. ואז זה הפוך מוחלט לטוב. טוב שנמצא, הנה, יש פה טוב, וכאן אין טוב, הוא עוד לא נמצא. מה זה טוב? טוב זה חוויה נעימה. אז אם עדיין החוויה הנעימה עוד לא הגיעה, יש לי פה תפוח, לפני שאכלתי אותו זה רע, אני מרגיש רעב. בוא נתקן את המצב הרע הזה, אוכל את התפוח, פולט את הקליפה, עשיתי משהו טוב, אתם מבינים? עשיתי משהו טוב. זאת אומרת שאנחנו יכולים להגיע למצב שתמיד יהיה לנו טוב. הכוונה, אנחנו יכולים להגיע למצב שאף פעם לא יהיה לנו איסורים. תמיד יהיה לנו או טוב, או טוב שעדיין לא הגיע. וכשהוא יגיע, אנחנו נחווה את החוויה הטובה, הנעימה. וזה תלוי בנו, אנחנו צריכים לעשות מעשים פה, ואם יש לנו טעמים שהם רעים, שהם נגד הטבע שלנו, שהם לא טעימים לנו, אז אנחנו צריכים להפסיק להשתמש בכוחות האלו שלהם, להפסיק לאכול אותם, וכך אנחנו משנים את המציאות לאט לאט. אז זהו חברים, זה מה שיש לי להגיד לגבי המציאות, אנחנו צריכים להיות שותפים פעילים בה, ועד כאן להיום, נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מעוניינים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, בעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.